בוא נעבור לנושא הגדול עליו רציתי לשוחח איתך, והמקצוע הגדול שאתה בא ממנו, העורף, נקרא לזה העורף ומעלה. אומר לנו לא פעם ולא פעמיים, האלוף בריג, אבל גם אלופים אחרים שישו כאן באולפן, מספרים לנו את מוראות המלחמה הבאה שתהיה מלחמת עורף לכל דבר ועניין. אתה תמשיך מהנקודה הזאת. קודם כל לגבי, אני הייתי במשך 9 שנים, מפקד יחידת החילוץ וההצלה של פיקוד העורף, שזה היחידה, קוראים לזה יחצה, זה היחידה, זה כמו סיירת מטכ"ל של העורף, מלאה במילואים, כן? וזו יחידה שהייתה בכל האירועים שאתה מכיר, חילצנו והצלנו גם בארץ וגם בחו"ל. חלק מהניסיון שצברנו, ואני צברתי בתור מפקד, היה במלחמת לבנון השנייה, שלמעשה אז הייתה טעות נוראית, לא גויס, פיקוד העורף לא גויס, והיחידה שלי, יחידת החילוץ וההצלה הארצית, גויסה, ולמעשה כל ימי המלחמה הסתובבתי בפיקוד הצפון, במעלות, בצפת, בנהריה, בכל המקומות, ונתנו סיוע לאזרחים. אלעזר, אני רוצה להתחיל דווקא בלכפור בעניין הזה של מוכנות, בעניין של מוכנות העורף. ולהציג לך איזשהו, להציג לך איזושהי תיאוריה שחייבת, שגם האלופים, אלו שבאים וטוענים שהעורף איננו מוכן, אני חושב שמשהו השתנה אצלם במחשבה. ומה הכוונתי? תפיסת הביטחון במדינת ישראל, שאותה הכתיב בן גוריון, תמיד אומרת, תעביר את המלחמה אל שטח האויב. לשטח האויב. נכון. בדיוק. מה קרה? פתאום מה קרה לנו? במקום שאנחנו נהיה התקפיים, בסדר? שזה דבר מאוד מאוד חשוב. במקום שאנחנו נהיה אגרסיביים כלפי האויב, התברר שפתאום האויב יצר אצלנו בעיה. זאת אומרת, למה הכוונה שלי? אנחנו, המשימה שלנו, שהאויב יתכונן ויהיה לו מוכנות הרבה יותר רבה אצלו בעורף. שהעורף האויב יסבול הרבה יותר מאשר העורף שלנו. ואם אתה מבין מה אני מתכוון, בעצם אני אומר, הקונספציה של כל האלופים היא טועה. אתם טועים. אתם טועים, אתם, אנחנו צריכים להיות התקפיים. אנחנו צריכים להיות ראשונים. אנחנו לא צריך להיות שהאויב יפתח ואז אנחנו יפתח, אז אנחנו נגיב. לא, אנחנו הראשונים שנעשה את זה. והיה ואנחנו נפתח ראשונים במלחמה, ואנחנו נהיה התקפים, ואנחנו נבצע תמרון. תקשיב טוב, המילה הזאת תמרון היא מילה מאוד מאוד חשובה. כי התמרון הוא הניצחון בשדה הקרב. ללא תמרון אין ניצחון. זה לא יעזור, לא עם רחפנים, ולא עם מטוסים, ולא עם F-38, ולא עם משהו אחר. תמרון בשטח ייצר ניצחון. והתמרון הזה, למעשה, לא נצטרך, בזכות התמרון הזה, לא נצטרך לבחון את המוכנות שלנו בעורף. אתה מבין למה אני מתכוון, אלעזר? אתה מבין את התמונה הזאת? אני תכף אבדוק איתך האם הבנתי או לא הבנתי. אני רוצה לחזור טיפה לאחור. ורק אני רוצה לציין לפניך משהו אישי. אני מכיר מצוין את הצפון בימי מלחמת לבנון השנייה. הייתי, חייתי שם, והיה לי תפקיד איקס, לא משנה, אני אספר לך לא עכשיו. ואני מכיר היטב את החיים שם, בימים ההם. ואני חושב שאנחנו מאוד לא רוצים לחזור למודל ולמה שהתרחש שם. גם נזכור שלמעלה ממחצית האוכלוסייה ברחה מהצפון לעיר ערי האוהלים שהקימו במרכז. אתה מדבר על העורף הישראלי. נכון, מדבר רק על העורף. אני הייתי חלק מהעורף שם. אבל אני אשמח מאוד שתתייחס לזה. אבל לפני כן אני רוצה לחדד משהו שאתה אמרת. שאלתי פה ליד השולחן הזה לא מעט אנשים, האם לא הגיע הזמן לעשות את מה שאתה מציע? למור, במקום לחכות לטילים שיגיעו אלינו, בכל מקרה במוקדם או במאוחר יגיעו, בוא ניזום מלחמת השמדה של הטילים. בכל מקרה המצב שלנו יהיה יותר טוב. רוב האנשים, אותם שאלתי את השאלה הזו, אמרו לי, לא, עוד לא הגיע הזמן, ולא, ולחכות, וככה וכל מיני. אתה מה אומר? אתה אומר שאנחנו צריכים לנקוט יוזמה. אני אומר, אני בכלל טוען, בכלל ברמה של הציונות, בסדר? הציונות נמצאת, או אנחנו, עם ישראל נמצא כבר הרבה הרבה שנים
במצב של הגנה, אני בכוונה הופך את זה למונחים צבאיים, אנחנו בהגנה. לא נעים, נרים דגל, נניף דגל, אבל הדגל יהיה קטן, לא יהיה דגל גדול, הציונות זה במרכאות, אין, זה נגמר, די, מספיק, הגיע הזמן לעבור מהגנה להתקפה. אנחנו, הציונות הזאת, שאנחנו מממשים אותה פה במדינת ישראל, אנחנו הריבון. והדבר הזה גם נגזר לכיוון המשילות. הרי בכוונה אנחנו מדברים על הצפון. אני רואה קו ישר בין הגנבות בבונקרים בצפון, לבין האירוע או לבין המסע הרצח שבו נהרגו שלושה אנשים אתמול. אני רואה בזה קו ישר. זה עיבוד של המשילות, כי הבן אדם שישב בבית ושמע שאפשר לגנוב חופשי אלפי כדורים, רימונים וכל מיני דברים אחרים, אמר, אלא זה, מה זה, זה לא מדינה, זה משחק. אני, אם זה ככה, אין לי הרתעה, ההרתעה נגמרה, כן, משילות, ואני יכול לעשות ככל העולה ברצוני. כך אומר המפגע, כך אומר הבדואי שנמצא בדרום, או כל אחד אחר שחושב או מרים ראש מול הריבון. ולכן אני אומר, זה נגמר, אנחנו עכשיו צריכים לשנות פאזה, אנחנו בהתקפה, אנחנו צריכים להקים אוגדה של משמר לאומי, אנחנו צריכים ללכת ולקחת את כל כלי הנשק הלא חוקיים מכל מי שלא נמצא, אנחנו צריכים להיות אגרסיביים, אנחנו צריכים לפעול כמי שפועל, ומי שמתמרן הוא זה שמנצח. ובמילים אחרות, מה שאתה קורא לו, אתה קורא לחזור לימי בן גוריון, שהוא אבי אחת מהאבות, אבל הוא אימץ את זה כתזה, כתפיסת עולם שהיא צריכה לכוון את דרכנו, פה בארץ ישראל, משמע ליזום. משמע כשצריך אמת, לתקוף. אמת. אוקיי. היוזמה, היוזמה, אלעזר, היוזמה והחתירה למגע, רק הם יאפשרו לנו את החיים הנורמליים במדינת ישראל. אין דרך אוקיי. אחרת. אגב, ניסינו דרך אחרת. ויתרנו בעזה, עשינו ויתורים פה, אוסלו, שמוסלו. וואלה, זה לא עובד. בשכונה הזאת זה לא עובד. כן. אני לבסוף, טרם פרדתנו, רוצה לשאול אותך מתוך הידע שלך, האם מלחמת לבנון השלישית שתהיה, או המלחמה של התאים שתהיה, או מלחמת העורף שתהיה, האם המצב של העורף של האוכלוסייה האזרחית בישראל כולה, לא רק בצפון, האם הוא יותר טוב מאשר בימי מלחמת לבנון השנייה? תראה, אני חושב שבשביל זה אנחנו צריכים שיחה אחרת, יותר מעמיקה, כי הרי למעשה אנחנו צריכים להבין, אני עושה מבוא לפגישה הבאה שלנו, למעשה אנחנו צריכים להגדיר מה הבעיה. זאת אומרת, אחת שהגדרת את הבעיה, כנראה תדע למצוא את הפתרונות. והבעיה, הכותרת של הבעיה זה ניהול של השגרה בזמן חירום. בסדר? החירום הזה הוא בעצם ירי טילים, אבל ניהול של שגרת החיים בצפון, במרכז, לא משנה איפה, במצב חירום. והתורה, עכשיו כשאתה אומר ניהול, אז צריך מנהל, צריך מנהיג, צריך מצבי, צריך אמצעים, צריך המון המון דברים שכולם יתחברו באותה נקודה, ובנקודה הזאת הם יעזרו לאזרח שנמצא, כמו שאתה היית במעלות, בבית מלון השבור הזה, ומישהו היה צריך בסופו של דבר להגיע עם אוכל ולתת לך מים או לדאוג לתרופות. אז אני אומר, כל המכלול הזה שהוא לטפל בחירום, לנסות לתת שגרה, זה מקצוע שלם שהוא מאוד מאוד מסובך. יש המון גורמים שמאגדים אותו, אבל אני רואה שאתה מסמן לי שהולך ונגמר לי הזמן, אז אני מעביר את הכדור אליך. טוב, אז קודם כל אני מקבל את הצעתך, ואני מודה לך על הצעתך, שנקיים כאן עוד שיחה ונקדיש אותה ספציפית לתופעה של העורף, ואני אספר לך כמה דברים שראיתי ושתבשר לי בשורה שהם כבר השתנו והם אחרים לגמרי. ומה שראיתי היה בהחלט בלתי מרנין. טוב, גדעון בר-און, תודה רבה לך על דבריך, על הערתך זוויות שונות של מצבנו בתוך החברה, נקרא לזה האזרחית והעורף, ואנחנו נחזור ונשוחח ובימים הקרובים נקבע עוד פגישה בינינו. תודה רבה לך, שלום. אני מאוד שמחתי, תודה, להתראות, כל טוב.
ביי תודה ביי. תודה רבה ביי. לכם גבירותיי ורבותיי שהייתם איתנו, שלום לכם ולהתראות.